בן דוד בוער להתריע מפני הכיוון שאליו דוהרת המכונית כולה. זו מדינה ש-50% מהאוכלוסייה כל כך עניים, שהם לא משלמים בכלל מס הכנסה, הם לא מגיעים לרף התחתון של מס הכנסה. ואז פחות ופחות אנשים צריכים לסחוב על הכתפיים יותר ויותר תלויים. 20% בלבד משלמים 93% מכל המס הכנסה בישראל. וואו. מספיק שכמה עשרות אלפים יקרו וילכו ואנחנו בצרה.